נעבור למכבי תל אביב, רז, מחר מול זירה, פותחים את העונה האירופית, אבל נראה שמה שמעסיק את האוהדים זה חוסר ההצלחה בהחתמת שחקנים חדשים. לא רק את האוהדים, גם את המאמן וגם את המנהל המקצועי, שצריך להגיד, הכתובת היא ברק יצחקי בשלב הזה, כי לפני 20 ימים ישבנו פה, ורן זהבי התאמן על הדשא במירלו, וניר ביטון הוכרז שהוא סיכם, אבל מאז קרו רק דברים רעים במכבי תל אביב, הפציעה החוזרת של זהבי, ניר ביטון עדיין לא קשיר, ייקח לו עוד איזה שבוע שהוא יכול לעשות אימונים מלאים, דן גלזר נפצע במחנה אימון, שחר פיבן נפצע במחנה אימון, אתה מגיע לתוך העונה הזו בלי בלמים, נחמיאס עכשיו עם וירוס, בכלל לא יצא למשחק הראשון באירופה, משחק ראשון באירופה שהוא כביכול קובע, ייני זה הבלם המוביל שלך עם סבורית, המצב לא אידיאלי, מכבי לא מוכנה לעונה הזו, וברק יצחקי לפני 20 יום קיבל מחמאות על מהלכים יפים שהקבוצה הזו עשתה, אז המהלכים שאת צריך להסתכל עליהם עוד לפני, זה למה הוא לא מביא בלם ושחקן כנף שאלו שתי עמדות שכבר מינואר אתה יודע שאין לך. איפה זה עומד? יש רכש על הפרק? זה עומד בזה שהוא לא מסוגל לסגור שחקנים. הוא לא מסוגל לסגור את השחקנים שהוא רצה, הדברים נתקעו, ואני לא אוהב את הספינים שיוצאים עכשיו, עושים כל מיני חישובים, אבל אם דסה יבוא, אז יהיה עמדה למקום של זר פה, ואם דור פרץ יחזור, אז נביא זר לעמדה אחרת. עם הספקולציות האלה אתה צודק, אני גם לא מסכים, כי אני חושב שמכבי תל אביב היום הגיעה לסוף יולי, אוטוטו סוף יולי, ואין לה בלם. אז אולי תגיד לנו מה קורה עם דור פרץ, לפני שבוע, שבועיים, דיברת שזה עניין של כמה ימים, דיברנו על זה בשבוע שעבר בדיוק. אנחנו כרגע נמצאים באותה סיטואציה, אנחנו בודקים את האופציות שיש, יש כרגע יש לנו למעלה מ-7-8 הצעות כרגע, ואנחנו צריכים לקבל החלטה. אני מסכים שהזמן עובר ואי אפשר למשוך את זה יותר מדי. מכבי יכולה לחכות? איזו עוד אופציה יש לה? תראה, קודם כל, אני לא יודע, אני לא נכנס... שר ישראלי ברמה שלו. אני לא נכנס לשיקול מכבי, אנחנו לא תלויים כרגע בסיטואציה כזאת או אחרת. באף גורם, אנחנו רוצים שדור יקבל את ההחלטה מה הוא רוצה, אם הוא רוצה, איזה, מה הוא רוצה בחול, אנחנו מדברים כזה על כל שבועיים וחצי שההתלבטות הזו נמשכת. כי בסוף אתה יודע, כשיש פתאום הצעות כאלה ולמחרת באה עוד הצעה ובאה אחרי זה עוד הצעה, ואתה צריך כל פעם להתחיל לשקול מחדש לאיפה כן כדאי ללכת, לאיפה לא כדאי ללכת, אם לחזור לישראל, לא לחזור לישראל, יש מיליון ואחד אופציות והרבה מאוד דברים שצריך לקחת אותם בחשבון ולשקול אותם לעומק. אני מקווה שאנחנו נקבל החלטה בשבוע הקרוב, באמת, ולא נמשוך את זה מעבר לכך. אני רוצה לסכם את כל הסיפור הזה של מכבי תל אביב, זה שאם ערן זהבי וניר ביטון היו חותמים כשחקנים כשירים, יכול להיות שגם השיח סביב הבלם, וזה היה פחות לוהט. לא, אבל נושא הבלם הוא לא קשור עכשיו לזהבי. נכון, אבל הבלם עזר. מכבי תל אביב הייתה הבעיה הכי גדולה בעונה שעברה, זה חוליית ההגנה, ומין היה מתבקש שבלם יגיע. כן. אני יכול להגיד לך שמחודש אפריל, מכבי יודעת שז'וזואסה לא יהיה שחקן שלה בעונה הבאה, היא החליטה שהוא לא ימשיך. זאת אומרת שמאפריל, אנחנו כבר 4 חודשים מלאים כמעט, היה לך את הזמן להביא בלם, שרפו אותו על אנדריאס מקסו שבכלל לא רצה להגיע, היה שם כל ענייני של ענייני סוכן ודברים כאלה, וניסו לסגור בעלים אחרים שהבריזו להם ברגע האחרון. זאת אומרת, זה שוב, זה התנהלות שהיא מחזירה אותך בסוף למי שבונה את הקבוצה בשנתיים האחרונות או בשנה האחרונה, וזה ברק יצחקי. וברק יצחקי יכול להיות בן אדם מדהים, ואולי הוא מנהל מקצועי שיודע לדבר עם שחקנים בצורה פנטסטית, ויש לו יחסים טובים עם ולאד אניביץ', הכל בסדר. לסגור שחקנים הוא לוקה. ואם תסתכל על התאריכים שבהם זרים חתמו מכבי תל אביב, אתה מגיע לסוף אוגוסט. ואם מכבי תגיע לסוף אוגוסט בלי בלם, אז היא באירופה לא תהיה. לא, אבל יכול להיות שהיא גם לא תהיה באירופה כבר בסוף אוגוסט. נכון. זו יכולה להיות בעיה אחרת לגמרי. ואז איזה בלמים ירצו להגיע, זרים מהם מוכחים. זה סגל מאוד עמוק. אבי, דיברת על דור פרץ, שאתה מאמין שבשבוע הקרוב תתקבל החלטה לגבי דסה, שגם הייתה לך איזושהי תמימות דעים שיחזור למכבי? אני גם עדיין, אם אני צריך, אתה יודע, לעשות על כף המוזניים, יגיע, לא יגיע, אני חושב שהסיכוי שהוא יגיע הוא יותר גבוה מאשר הוא לא יגיע. למכבי תל אביב, אם גם ככה מדברים על פרץ ודסה, והם מוזכרים כמועמדים הרבה זמן, הזמן עובר והזמן הזה יקר. הזמן הזה הוא לא לטובת מכבי תל אביב, אבל הוא לא צריך למנוע ממנה להביא את הבלם והשחקן כנף שהיא חייבת להביא בלי קשר לדסה ודור פרץ. ואני חייב להגיד שבנושא דור פרץ, ואולי אבי לא יסכים איתי, אבל אני אומר, דעתי גם לגבי דסה היא אותה הדעה. כל עוד הם לא חותמים במקום אחר, הם מתקרבים למכבי תל אביב. זו המתמטיקה בעיניי. אז ההתקרבות הזו צריכה להגיע לידי מימוש כדי שיהיה אפשר להתקדם הלאה. בסוף החלונה. אז אתם מדברים על בלם זר ושחקן כנף זר, שמכבי תל אביב צריכה להתחזק בלי קשר ל... זה מה שהוא מחפש מאז חודש אפריל, מרץ, ברק יצחק. אז איפה הדברים האלה עומדים? יש שמות ממשיים, יש דברים שמתקרבים? יש שמות שעולים ויורדים. שחקנים שבפרופיל מאוד גבוה שמכבי ניסתה להביא ולא רוצים לבוא לפה. וזה נופל.
וכשאתה מכוון יותר מדי גבוה בשביל להתפשר בסוף החלון, אתה מקבל שחקנים שלפעמים יהיו לך גם נפילה. יש איזה מסר, לא יודע, מכבי תל אביב לגבי שתי העמדות האלה, לפחות מבחינת שחקנים זרים, שיוכלו להיחס באיזושהי תקווה, או שפשוט התנהלות שעד עכשיו... המסר שנהיה טרנד בטוויטר בזכות יניב טוחמן, זה בקרוב יהיה לכם טוב. אז אני לא חושב שבקרוב יהיה טוב. אני מקווה עבור יצחקי ואיבית שהם יצליחו לעשות את הדברים האלה. אבי, אתה אופטימי לגבי הזרים של מכבי? אני לא אופטימי ממה שאני רואה איך הכל מתנהל בתקופה האחרונה, מסיבה אחת. מכבי תל אביב היא שנתיים לא זכתה באליפות. וכדי לזכות באליפות, כולם מתרכזים כרגע בנושא של אירופה, אבל בסוף צריך לקחת בחשבון שיהיה פה מאבק מאוד מאוד גדול עם מכבי חיפה. מכבי חיפה היא קבוצה מאוד חזקה. היא מאוד חזקה, היא שמרה על כל הסגל שלה, אל תשכחו, היא שמרה על כל הסגל החזק שלה, על הבסיס שלה, והיא התחזקה בעוד 5 שחקנים. סופר משמעותי. ומכבי תל אביב, זה נכון שהיא מתחזקת, אבל היא הייתה צריכה להתחזק בצורה הרבה יותר משמעותית ומסיבית. נכון שיש עוד מספיק זמן, אבל עצם זה שהיא לא התחזקה עד עכשיו בשחקנים המתאימים לה, בעמדות הקריטיות, אז יכול להיות שזה יפגע לה בתחילת העונה בנושא של אירופה, אני מאוד מקווה שלא, ונראה את כל הקבוצות האירופאיות משחקות בבתים, שזה יהיה נהדר מבחינת הכדורגל הישראלי, אבל אני חושב שמכבי תל אביב חייבת להזדרז, חייבת להביא את השחקנים הנכונים, את השחקנים המתאימים, שחקנים שעושים את ההבדל, על מנת שמכבי תל אביב תהווה פקטור אמיתי במאבק האליפות, ולא כמו שראינו בשנתיים האחרונות. אגב, לפני שבוע יושב ולדניביץ' אחרי המשחק מול נתניה, ואני לא ראיתי אותו אף פעם בכזו פאניקה כמו שהיה באותו רגע. שהוא לא הפסיק להגיד, הוא אמר בלי הפסקה, צריך להתחיל לזוז, צריך להתחיל להתקדם, אנחנו תקועים בשוק הזה, אנחנו לא מצליחים לסגור שחקנים, הוא היה מאוד, מאוד היסטרי באיזשהו מקום, וזה לא אופייני, זה האיש הכי קר שנחת פה אי פעם. רז, הוא נמצא יום יום על קרדה שהוא רואה בדיוק. נכון, הוא רואה בדיוק מה החומר שלו. אתה יודע, משהו שאנחנו גם חושבים שאנחנו רואים, אבל אנחנו לא רואים אולי בדיוק לעומק, הוא רואה... שוב אני אזכיר, כמו שעשיתי בעבר, שבלי ג'ורדי קרויף הרבה יותר קשה להביא למכבי להביא שחקנים מאירופה שהיא רוצה. וצריך להגיד שאגב, קרויף עושה עבודה מולה בברסה עכשיו. אני לא ראיתי את אלברמן ואפילו ברדה מתקשים להביא שחקנים שהם רוצים. בסדר, אבל העובדה היא שיורדי היה במכבי, היה לה הרבה יותר קל להפעיל את הקשרים ולהביא שחקנים שהיא רצה. אני לא חושב, ואתה רואה שהבעיה היא נקודתית, ברק יצחקי. אני לא חושב שהוא הבעיה העיקרית. הוא לא הבעיה, אבל... אני חושב שהתהליכים היו צריכים לקרות בשלב יותר מוקדם. נכון. וזה כבר... אחד מהם, כן. ואבי, אומרים את זה כבר כמה חלונות רצופים על מכבי. יש עוד בסוף. יש גם את ג'קן גיליס. יש פה מנגנון רחב. צריך אדם שידחוף את כל הדבר הזה, ואם יצחקי לא מסוגל לדחוף את אנגלידיס, אז יש בעיה בשרשרת.